שאלה שלוש, שמעתי כי חברה הפיצה עליי שמועות רעות. מה מותר לי לעשות? תשובה, מידע רב המגיע לאוזנינו הינו חסר שחר ורחוק מן המציאות, ולכן אין להאמין לשמועות. מותר לך להגן על עצמך ולומר שהשמועות הן שקריות. כלומר, זה הדין שאסור להאמין לשון הרע. לקבל. אסור לשמוע, אסור לקבל. אסור לשמוע בלי לקבל. אבל אחד הוא שמע, לא יודע, קרה. בעל כוחו, בשוגג, במזיד, באונס, ברצון, אסור לו להאמין. איך אפשר לא להאמין? הרי אנחנו אנשים הגיוניים. כי מידע רב המגיע לאוזנינו, הנה חסר שחר. שזה נכון. אמנם פה מדובר שאלה אם מדובר בלשון הרע או ברכילות. רכילות, לשון הרע, אני מספר לך דבר רע שעשה פלוני. רכילות, אני מספר לך מה אמר עליך פלוני. אפילו לא דבר רע. אז מה? אפשר לומר, דבר שהוא לא רע, אבל עלול לסרסר. פה זה גם לשון הרע, גם רכילות. כי אני מספר מה הוא אמר עליך. אם כן, זה רכילות. ואני מספר שבעצם הוא הדבר, עשה דבר רע. כי הוא הפיץ עליך שמועות רעות. שבין שהם אמת, בין שלא אמת, זה רכילות. הלכות רכילות, הגדר של רכילות, הלכות איסור רכילות פרק א', כלל א', הלכה ב', איזה רכיל, זה שטוען דברים מזה לזה, והולך ואומר, כך אמר פלוני עליך. כך וכך שמעתי עליו שעשה לך או רוצה לעשות לך. זה רכילות. כלל ה, כשם שאסור לקבל לשון הרע מן התורה, כך אסור לקבל רכילות מן התורה, שגם היא בכלל לשון הרע. דיינו, שלא יאמין בליבו שמה שסיפר לו שכך וכך עשה לו פלוני או דיבר עליו פלוני הוא אמת. לא תשמע שמה שווא. זה האיסור בתורה לקבל רכילות. שמה שווא זה לאו דווקא דברי שווא, אלא גם דברי לשון הרע. אדרבה, החכמים אמרו, לא מן האומרו. למה? כי מי שמדבר לשון הרע, יש לו לחץ פנימי לדבר לשון הרע. אבל למה אתה שומע בכלל? תגיד לו מראש, לא רוצה לשמוע. ואם אתה, ואם שמעת, לא לקבל. פעם בא הרב מאמריקה אצל רבינו הרב סיודה, אמר מה שאמר, אמר רב סיודה, אינני שומע.
אז הוא דיבר יותר בקול. אינני שומע. אז הוא הרים עוד יותר. אינני שומע. אז הוא צדק עד שניחר גרונו. אינני שומע. בסוף תלמיד ריחם עליו ואמר לו, לשון הרע, הוא לא שומע. לא רק שהוא לא מקבל, הוא לא שומע. למה אסור? פה הוא מביא שיטה אחת. מדרה ומגיל אוזנינו אין חסר שחר, חוק מן המציאות, ולכן אין להאמין לשמוע. איך אתה יודע שזה נכון? סיבה שנייה, זה מגונה. כמו שזה מגונה לדבר לשון הרע, זה מגעיל. גם זה מגונה לשמוע לשון הרע ולהאמין לשון הרע, זה מגעיל. אגב, מחלוקת ראשונים, אם מותר לספר לשון הרע על אדם שאף אחד לא מכיר. יש אדם אחד באמריקה, קוראים לו ככה וככה, אף אחד לא מכיר אותו. אם כן, זה לא נכנס בגדר של לשון הרע. לפי הרמב״ם, כל דבר שיכול לגרום לו צער או נזק או בושת וזה. אבל רבי נונה אומר אסור, כי זה מגונה, זה מגעיל. אין לך מה לעשות בחיים אלא לדבר רע על אנשים. וכמו שזה מגונה לומר, זה מגונה להקשיב ולהאמין. דבר שלישי, זה יסכסך. זה יגרום נזק, אם אתה מאמין. אם אתה מאמין שהוא באמת, שהיא דיבר עליך. בקיצור, אם אומרים לך וכולו, אל תקבל. אבל מותר לך להגן על עצמך ולומר שהשמועות הן שקריות. אני לא יודע אם יש שמועות כאלה. אבל אם יש שמועה, לא עשיתי. אין בעיה. זה לא דומה למה שאמרנו, שאם אדם מגן על עצמו, הוא מזיק לכם. הוא לא מזיק לכם. כן. אני צריך להגיד שאני לא מקבל, או שמסיק בלב שאני לא מקבל? לא, אני רוצה להגיד, להגיד למי? כשאני לא מקבל לשון הרע, אני צריך להגיד את זה. זו שאלה כללית. אתה יכול, אפילו צריך לומר, הנה אני שומע. בואו נדבר על נושא אחר. לא חייבים להעליב, אומר, אתה רשם מרושע, מספר לשון הרע, שלך מזל, אם יש חרב בידי, אני יודע. אני צריך לחמוק. של הבית. האם אפשר להחזיר את השיעור של יום חמישי מצהריים לערב? תשובה, כן. זה לא רכילות, זה לא לשון הרע, זה בסדר. של הגימל, מי שעושה רעש מפטפט בפנימייה אחרי שעה 23, האם יש בזה גזל שינה? תשובה, אין מושג כזה גזל שינה. גזל זה לגזול חפץ. פה הוא לא גוזל כלום. דנו אם מותר, אם האומר דבר לא בשם אומרו, עובר על גזל. מה שנקרא זכויות יוצרים וכן הלאה. הוא לא גוזל כלום, אבל הוא משתמש בדברים של השני, אז יש שם איזה גזל. אבל פה מי שמפריע לשני לישון, הוא לא לוקח כלום. אם היה אפשר להפריע לשני לישון ולקבל שעות שינה שלו, זה משהו אחר. נגיד, אחד הוא בחדר שמפטפטים, אז מה הוא עושה? הולך לחדר הסמוך, מושך אחד מהמיטה, מכניס אותו לחדר הזה שמפטפטים, הוא בחדר השקט.
זו כבר שאלה. על כל פנים, אין איסור גזל שינה, אבל יש סתם איסור ואהבת לרעך כמוך, שזה גם מדאורייתא, וזה גם, זה כל התורה כולה. אסור להפריע לאחרים. מה, שאלות כאלה שואלים? באמת מישהו שאל שאלה כזאת, אם זה גזל ש... אני לא מאמין. זה רכילות לנו. שמישהו שואל שאלות כאלה. כן. שזה... לא דין הדי... טוב, קודם כל דין הדי גר אדם הוא חייב. בית, או זה לא גרמי, גרמי הכוונה אני עושה פעולה א' וזה גורם פעולה בית. אבל פה אני בפועל עושה רעש, מפריע לו לישון. הקיצור, מי שחייב לדבר שידבר בחוץ או בלחץ, לא לדבר בכלל. יותר טוב לישון או ללמוד תורה. ככה נהוג בכמה ישיבות. מה כוונת הפסוק במשלי? ויש נספה בלא משפט. האם אפשר להתייחס לגמרא במסכת חגיגה דף ד' עמוד ב' שמדברת על הפסוק הנ"ל? לכאורה, איך יכול להיות נספה בלא משפט? זה עוול. הוא נספה, הוא נענש, בלא משפט. ובגמרא חגיגה כתוב, לא זוכר מי, כשהיה מגיע לפסוק הזה, היה בוכה. מה? שופט כל הארץ לא יעשה משפט? אומר הגר"א, מובא בספר אבן שלמה, ספר מאוד מומלץ ללמוד. זה לא בספר, זה בהערות. זה בלא משפט, אבל זה לא בלא צדק. זה צדק ולא משפט. משפט הכוונה, צדיק כצדקתו, רשע כרשעתו. אז אין פה משפט. אבל יש סדק. כלומר, על פי סדר הנהגה האלוקית, יש חשבון שזה צריך להיות ככה. מה החשבון האלוקי? אנחנו לא יודעים. תשאל על כל צדיק ורע לו, למה? זה לא תמיד עונש. זה חשבון אלוקי. רמח"ל, דעת תבונות, הנהגת המשפט, הנהגת הייחוד. הנהגת המשפט, צדיק כצדקתו, רשע כרשעתו. הנהגת הייחוד, ריבונו של עולם מוביל את העולם לאחריתו הנהדרת בקודש. וזה החשבון של הקדוש ברוך הוא. ובהנהגת הייחוד לפעמים יש צדיק ורע לו, יש רשע וטוב לו, יש נספה ולא משפט. מה? הסתם קיבל עונש? הוא לא קיבל עונש. אבל הוא, היו לו צער, הוא סבל ומת. אבל יש הרבה שסובלים ומתים בעולם. אז מה, יש פה עוול? ספר קהלת. מה, אתה רוצה לפתור את כל הבעיות של הגורל האנושי על פי הפירור הזה של העולם הזה? יש עולם הבא. אין חדש תחת השמש, יש חדש מעל השמש. לכן הפתרון של חידת הסבל האנושי היא לא תמיד בעולם הזה בהנהגת המשפט, היא גם בהנהגת הייחוד. הנהגת המשפט זה חשבון זעיר אנפין, הנהגת הייחוד זה חשבון עריך אנפין. זה ביטויים שמשתמשים בהם חכמי הרזים. אז אנחנו לא יודעים, אבל זה לא שזה הפקרות ובלגן, אלא זה לא קשור למשפט. נו, טוב מאוד. מה?
מחר שהוא ישאל כל מי שמת בשואה מה הוא חטא. אנא אנא, לא להמציא להם חטאים. אלה אומרים זה בגלל שהיו ציונים, אלה בגלל שלא היו ציונים. אתה מוכן לא להיות במקום ריבונו של עולם? אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שזה לא שהשם מפקיר את העולם. איך צריך להתייחס לכל מיני הבטחות של חז"ל שאפשר לקנות אותן בזול? למשל, כל אומר תהילה לדוד בכל יום ג' פעמים מובטח לו שהוא בן עולם הבא. כל העוני אמן יש ברבם וברב כל כוחו קוראים לו זר דינו, אפילו אם יש בו שמץ של עבוד הזרה מוכנים לו פותחים לו שערי גן עדן. הרגיל בנהר אביין לבנים תלמידי חכמים. הלא האם כוונת חז"ל בכל ההבטחות האלו זה רק כדי לזרז אותנו, או שבאמת זה ככה? אם כן, וכי בכזאת קלות יכול אדם לגרום לכך שיהיה לו בן תלמיד חכם או שיהיה בן העולם הבא? זה אמת. עכשיו, איך זה בקלות? כל מי שעושה מצווה יש לו חלק לעולם הבא, כפי המצווה. חלק קטן, חלק גדול, חלק ענק, יש לו חלק לעולם הבא. חלק, יש כל מיני חלקים, יש כל מיני גיהינומים, מדורי גיהינום, שבעה מדורי גיהינום. ומלבד גיהינום יש עוד כמה דברים, כמו חיבוט הקבר וכף הקלע וגלגול ידץ חם. יש עוד. וגם בעולם הבא יש הרבה מדורים בעולם הבא. אם כל אחד מקבל אותו עולם הבא, אז זה שוב עוול. צדיקים יושבים ושומרים ונהנים מזיו השכינה. נהנה יותר, יהנה פחות. דבר שני, גם על עבירות מקבלים בקלות. כל מי זה, אין לו חלק לעולם הבא. כל מי זה, דיבר ראשון הרע, אין לו חלק לעולם הבא, אין לו חלק לעולם הבא. מלא רשימות דברים לעולם הבא. כל המסתכל על אישה, אין לו חלק לעולם הבא. קוראים לו גזר דינו, אפילו גזר דין של 70 שנה לטובה קוראים לו. זה נכון. הכל נכון. כל ההולך באמות בארץ ישראל, החלק מהם הבא. שמונה אמות, שני חלקים. שלוש אמות, שתים עשרה חלקים, שלושה חלקים. אז מה הולך פה? אדם יש לו המון המון חלקים לעולם הבא, המון חלקים לא לעולם הבא. ריבונו שלם עושה את החשבון. רמח"ל, ספר דרך השם. ספר מומלץ ללמוד בשיעור ג', ספר דרך השם. אנחנו יודעים כל הכללים, על פי מה יש עולם הבא, ועל פי מה אין עולם הבא, על פי מה יש גיהנום, אין גיהנום. אבל אנחנו לא יודעים את חוכמת ההרכבה. אנחנו לא יודעים לשקול מה פחות ומה יותר. אנחנו לא יודעים את התמהיל. ולכן, בפרקי אבות, אין בידינו. לא משלוות הרשעים ולא מייסורי הצדיקים. מה שיכול להתפרש כפשוטו, אנחנו לא רשעים לצדיקים, אבל הוא משאר הספרים, הוא רבי עובדיה מברכתנו, אין בידינו להבין. אנחנו לא מעין בידינו, כמו שכתוב בגמרא, שאלו אותו ולא היה בידו. אין בידינו להבין את ייסורי הצדיקים, כי אנחנו לא יודעים לעשות את החשבון, או את ה... שלוות הרשעים. אז כל זה אמיתי ונכון, אבל יש עוד כמה דברים אמיתיים ונכונים. צריך לעשות חשבון כולל. רמב״ם, הלכות תשובה, פרק ב', כל אדם יש לו זכויות וחובות. רובו זכויות, צדיק. רובו חובות, רשע. כי הוא יחסה על מי יחסה. בינוני,
נו, אז זהו, אני אעשה חשבון. לא, אומר הרמב״ם, זה לא אתה עושה את החשבון, זה ריבונו שם עושה החשבון. אחד אומר, הנה, ציצית, הלכתי עם ציצית, 300 יום, 60 בשנה, 70 שנה, 70 כפול 300, 20 אלף מצוות. והרגתי רק פעם אחת. טוב, אז תוריד לי 19,000 שנה, לא, לא, לא. מהרמב״ם. יש מצווה ששוקלת כהרבה עבירות. יש עבירה ששוקלת מצוות. כגון בנו של ירבעם. של ירבעם נענש. הוא וכל ביתו וכולם. שאפילו לא יובאו לקבר, אלא ייזרקו בשדה. ויאכלו אותם בחרות השדה, חוץ מבנו, שגם היה רשע מרושע, מה? אביה, שגם היה רשע מרושע, אבל הוא עשה דבר אחד טוב, רק דבר אחד. ומה הדבר אחד הטוב הזה? הוא סילק את השומרים, שלא נתנו לעבור ממדינה למדינה. זה כל מה שהוא עשה. וזה, הוא בנה כל אחדות ישראל, בנה, במידה מסוימת. אז אתה לא יכול לשפוט. יתר על כן, נברת למצווה קלה ומצווה חמורה, שאין, אתה יודע מתן שכרן של מצוות. טוב, אני לא יודע. אני לא יודע ששבת יותר חשוב מחנוכה? אני לא יודע שלא תרצח זה יותר חמור מלכת ביציות? מה זה אני לא יודע? תשובה, יש גורם נוסף. לפום צערה אגרה. אדם עושה מצווה אחת במאמץ, בצער, זה שווה יותר מ-10 מצוות בקלות. אדם פה אוכל כשר, שקויח, שקויח שאתה אוכל כשר, אין אוכל אחר. אבל בכל זאת אני אוכל כשר, בסדר, אבל זה לא מאמץ. בירושלמי, אחד יש לו כזה בית התמחוי לעוברים ושבים, הוא נסע, חזר, אמר, איך היה? כשלא הייתי פה, היה נפלא. באה קבוצה, אכלה, אמרה, תודה רבה. איך זה טעים, ירבו כמוכם. עודד אותנו. רע מאוד, הוא אמר. לא יהיה לי שכר, כי זה בא בנעימות. פעם אחרת הוא נסע, חזר, אמר, איך היה? בואו קבוצה, נתנו לה הכל. אמרו, זה אוכל פה, זה מגיל, והמיטות לא שוות, שום דבר כלום. אתם סתם רשעים בני השטן. עכשיו יש לי שכר, כי זה קשה. אל תתחיל לעשות את זה לחברים, שקשה לרוות השכר. אז אנחנו גם לא יודעים איך לאמוד את השכר. אחד הולך 400 בארץ ישראל. יש אומרים, כן, הולך 400 בארץ ישראל, כמו רבי יהודה לוי, שהלך 400 והרגו אותו. זה 400 לא פשוטות. כל הדר בארץ ישראל שרוי ולא אבון. ככה כתוב בסוף כתובות. מקשה, לא זוכר מי אמר עכשיו, אם השרוי יעשה בו לא אבון, איך היה חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. לא. ארץ ישראל נותנת לו נתונים להיות שרוי ולא אבון. אבל הוא יכול לצפצף על הנתונים. הטור מביא בהתחלת הלכות שבת. דברי חז"ל. שומר שבת מחללו. אנוש יעשה זאת. כל השומר שבת מוכלים לו, אפילו עשה עבירות כדור אנוש, אפילו עבד עבודה זרה. אני לא מבין. הוא שמר שבת, שקויח, שקויח. אבל עובד עבודה זרה, מוכלים לו. אומר רבי יוסף, הוא עטור. הוא שומר שבת, בעזרת השם, יחזור בתשובה. אם לא יעבוד עבודה זרה, יחזור בתשובה מעבודה זרה. אבל זה לא כזה פטנט בגלל שהוא שמר שבת.
אז הוא יכול אותו דבר פה. כל האומר תהילה לדוד, כן, אומר תהילה לדוד, הוא מקיים תהילה לדוד, אומר אמן יש מרבם ועוד, כן, אומר אמן יש מרבם בכל כוחו, בכל כוחו, לא בצעקות, אלא כל החיים שלו זה יש מרבם מברך לעולם ולעולם, זה כל החיים שלו, זה לא דבר של מה בכך. הרגיל בנר, אלו בנים תמיד רחמים, שבת, יש על זה אין היה. הכוונה שהנר מביא לו את התועלת הרוחנית העליונה. טוב.